היו שני סופרים שנפגשו בבית של מולטי מולטי מיליארדר. הסתכל אחד הסופרים על השני ואמר לו, תגיד, איך ההרגשה לדעת שהרב מחר האחרון שלך, כל התמלוגים שלו, המערך, העשיר, מרוויח ביום אחד? אמר לו הסופר השני, דבר אחד אין לאותו עשיר. אמר, מה? את ההרגשה שיש לי, שיש לי מספיק. הקדוש ברוך הוא נותן לנו הכל, אבל דבר אחד תלוי בנו, ההרגשה שאנחנו מרגישים. איזה הוא העשיר השמח בחלקו.